זה קורה פעם ב100 שנים. סרט אנימציה ללא מילים שמטלטל את העולם. על הזרם, או באנגלית פלואו, שזכה לפני כמה ימים בגולדן גלוב, הוא לא סתם עוד סרט. הסרט מדבר על חתול בודד שחייו משתנים ברגע כשמבול ענק מציף את עולמו. בניסיון לברוח מהמבול הוא מוצא מקלט באיזה סירה מוזרה. בית צף מלא ביצורים שבימים רגילים היה בורח מהם. למשל כלב. בעולם מוצף ומסתורי ללא זכר לבני האדם, החתול שלנו לומד שיעור על הישרדות וכוחה של חברות אמיתית. באמצעות אנימציה מרהיבה ועיצוב ויזואלי ייחודי, על הזרם מספר סיפור אוניברסלי של התמודדות עם שינוי, קבלת האחר ותקווה שצומחת דווקא ברגעים הקשים ביותר. הזכייה בגולדן גלוב רק מוכיחה שלפעמים הסיפורים העוצמתיים ביותר לא צריכים בכלל מילים כדי להשפיע עליהם. כבר ראיתם? שתפו אותנו בתגובות. עוד לא? תאמינו לי, זאת חוויה שאסור לכם לפספס. בעיקר אם אתם אוהבי חיות. כן, ולעוד סקירות על סרטים ותופעות מתרבות הפופ על כלבים וחתולים, תעקבו אחרינו.